Khabibi Parjane, Rudbrzaevich, Tir Yoda, Tauta, Mahniyanta, Tauta, Basimta, Yo, Baitet, Ahono, Sliwa, Yo, Libbat Moscow, Rudabrech, Tirwach, Yo, Libbat Ator. كانت مغزويو خبا اطرايا مغزو مغشانا اطرايا مثلا برسو بخينا لخا جداد بقتا وانت اينا ميقرا مقصود برونة ادم تيوالي لخا والدفنة تسمالا وطلان جوجا برونة كيوالجيس تيوالي دفني هادية بالطلب المدنة ميقري דמדי בודגנאי מני הנה ומנדי כנה ובית חזך כבר ינקאומה את פעלת לו נעשה ינקארי ויו אטרוואטה פרישה פרישה סבב חמן נישן נישה את דפת הגיינה אטוראיה אילה בריתת חא איסורה אויה בינת אטוראיה כודי כתתאבי יו כולה מתעמרניתה ואו נישת ריאנה אלה חמייתת לישנן עתוריה כולה זו אין בזה איוח יו לבד מוסקו תיוונה עתוריה והמזומה חלישנה עתוריה סופיה אנת איכרן רבה יורה אלה קלה את בחמיין אל הלישנה מיוקרא מקצות פקדון המזה מונחת שבודיה אוכן מני אותון מדי כאותון אינדת לאוכן נאשי יו אטרוואת הפרישי אז הכמה את המנה חבירה בבסימה אחו ניסה מויר פיכלה פרדה די ג'ניומה רבא מומזומלן רבא גדילה אנא הבינה מקצות ברונת אדם נווגה דרמן יחמנו אגו ג'ורג'יה סאבי דלמן, אותי הריבה, מפרד בבן סאבן, מנחומה, ריבה גורה רבא פשני, פישוואלה חמאיה גו סנאקי, תמוך רבא מזלנאי בחמאיה. סנאקי, ידעי מי אטרפ החלטה, ידעי מי אטרפ? אטרד סנאקי בא, סנאקי בא. איקה, סנאקי. ג'ורג'יה, מחת סנאקי. מחת ג'ורג'יה, סנאקי חד. בסימה. דיטה סורטה, סורטה תחתברים. בסימה. פעם לידה, שטישני, תמילי, איתלי, לחיוני, אשתן הוואגי, עלי לחיי, על המזית לחטא. על המזית. ובחדי לפרפלתי, פרברני, על ההילבילי, ספאי, צ'לטה, ספאי, חתנוואטה, פיתו תדבאבי, גורטלה, אינה רבי נשת, סליו אילי ברכל תדבאבי, איג'ני מתנינג, ופיתו תדעי, אך נברכלת את רדדי, איתן רבא, רבא, נשו את הכסך דדי, מותיך, והיליך תלעלי איתך דדי, ברת התכוני, צ'לטה סליו לה, ובנחדי לרבא, נשו את גורטלה, ברונת ג'וורגיס אלי, ברונת חלי, אחני מנסות עם סאבי, חייל, זומו, ביטוטת הפנית מזונאי, ביטוטת ביונה, רבא ספאי, סאו סוטה איתוואלי, חדיאן ביחלי, יאונית חלי, כולני רבא חדיו אחני. כנראה דבאבי, תמלו נכון, כולי נשי דיאן, כולי לגו צ'יקגו. רבי, כולי נשי דיאן, כנראה דבאבי גו צ'יקגו להי. תמי להי, תמי תשמי לך חי סליו, תשמי תולה דנגי, תמי יאונית, שיק לחי בני עדיה, עמי מקום, חוני די אמנוביל, חורי, מלכי, הנה איתי רבא ילוני, רבא ילוני, נוואגיב, נוורצ'קי, ונו אנשית תמנה עצה, תבוא ביפד על עצי, ונו אגו צ'יקגו, חזי בן אנשית דיין, רבא אנשית דיין, חזי בבינה אתי בבקסטלן, דינתה לילה פיתה רבא דנה חמשה שנפחם הדיר, דינתה מגורי ברטינה מן שיקגו תיל אקסטי פרחותה, נשי חזמני דיין, אנה זילה עונה דינתה גו גריקאי חולת יונית עמי, תמה תיל אגו שיקגו. מה אמרו נכון? רבי נשי איתה, אינה סורה דיין בורבזיבה גו כל אדוני, תמלך
סוראית כל אדוני אך נמשיכה היו אכני בבי על הילה בני אפרלית הילה בשקילי בלי מנן אפלה אינה אסלה נמוס לכתוק בי לישנה ג'נה לכתוק בי יאון יסורת הילה בראי גובטה גרק לפי פלישן סוראי בגי לישנה נחראי לישנה נחראי ניקוג'ם בלפילי ספריון אלי אינה או ברנשה או יאון יסורת הילה בראי גובטה גרק תדי לישן ג'נה די זו מה תוכח נתיבי כולן ספיה לישנה אינה היה סוראי לישנת ימא לישנת ימא אלי אך נדאג את מה שחלים היא בטלה בן כל סוראי דו נדיאני פשחה לישנת ג'נה נמטל חכלי תאי חאו חנדה חובה תאי לקחה כזדו חנדה נשו תאו כודברני אנא מזיד לסוראי תדיאני היי תורה ובסימי כודו בסימה רבה חונה מקסוד היי תורה ובסימה קדן המזמיעת הבסימה ובשורה להד החילה, לישנן מרונה אלה, לישנן אומתנה אלה, הם תלכך ללישנן תלו וגן. להד החילה.
היום הם מנים שיחי יום הנתוד אחרי ונזו נחרי נורא ג'ה הנתחור נראה שבטי תדור סוף בני מעמודית אך דודית סוף בני מעמודית מסופניה קרסיאני אך תונה שהונני לביבי שעשידני פלן חכני חברני חברני מתן נוחון ענה עוד עדי יוחון שמו לבנת יתוחון דוגו לגול בוחון אומן דדי דורק ולבי שב דוגלנה ולפיש אבו נבקנה ולם חליבה סטנה ומן הדדי דורק מלאים עליה שוחרה ותחב ג'אני בחקרה אני מלמח ולגורה ישוחו לגורו זו כלבון ודות יאיותה בתבשנת ולמד בריתה תחלו ליום אדמותה יחורם בדי אלמטה ולכל מחלמה מבו לסחות הסומה שוחו לדוג ללומה יחורם בדי בריתה קווי נקמי לחליטה בלי בנטלה בחרתה חושה למקור עשיתה לבנטם חמתה טובה מוזונת אדם חווה לשביך רצ'ואן קוסאווה ולם תומרי לגאווה ומתודח לנזווזי נשא לך לחדה כל עם תבקח לחדה תולכן חכן הבדה מוסה מתעפים נבלם חבלם מוסה מתעפים נבלם מרבח לחדה כולן הגעת מהית חמנן מתעברת חבין נפלן גלק נשי קרסיאני לדד אל הום רחמני יתומים סר ירדני לחזתות מוסני הבנתי אלוהון רבן טרוני ומת חושיבה הפרוטה אר פושיבה סומו לזים הקובן עושה מנים סליאני נטרון כל פוגדני לדושו לקנוני אלקטיבי קטעוני ומתודח לה ומתודח תהיותה אך ניגו לבחתתה מרפח עידם בישותה תחרח יום אדמותה בתחתית תמר מלוך כלקח רשחילה לוך כברוך ארעם תמרה לוך כולם עדבי שבילו הכתמרה קלו לה כפרה מנשק לו לה דרופק לחוד עם חולי ג'נים וכמרי פתי שמפור עם חול בפנטים ג'נים וכמרי פתי שמפור סוף הרבה די ימילה ולמדי זולי למטר בה וג'נה של במנת היסורה נמוס ישביך אלני, אפרנו נשאלני, לפיש נשא גמרי, דוות חברת מרני. כולם פשטם, כולני פשטם בישי, אבו נבלי פבקשי, לפיש גמרי נשי, תודי צוות קדישי. כתבי כולי דישי לן, אף נמוס ישביך אלן, קנוני כולי שרלן, חרטה דרג'ו בחמרן. דם ג'וב אחרי בו יומה בו תפים שיחה מן רומה מתתוות נוחמה פתם בתיאק מתמה ים נוחום כמו מטה דם בידלם פרעתה כולתה אבות יאיותה לישן אבקה אבחרתה נשתי לי קרסיאנה תקה לקם קורבנה בדנה מושערי כאנה אקלך רזי פרענה ותאם בלהב ואומרני נשת מחכם סתוותה ואומרי ואיתתה קם קורבנה זכוותה לישן אבקה אבקרתה
בתקוסילי לישני מתמרזני אולסני אהות מחכם חמרני קברע זבחם קורבני פחלתם אל מכל אוכלון היה רכתל אנטורנה חטרסת אינטם מתיזן לאוכל מנתך חדשה חדשה תמונה חכתם תמונה לאוכל חדשה חדשה הסיתון ימשיך העלים תהילת כל גנאיה תמרון חוט מתוניה עם תשעית אדמר התלהי אשתי שני מלכה לתפלי אלוני בר אשתי שני הילי חכם רסולה אביה לתלדי ברונה אשתי שני מלכה לתפלי אלוני לתפלי אלוני כמה שני יהיה לפי שלימוק אשתי שני ויבה אינטרחתי ויבה בשלי מלכה הל אשתי שני ינוני לתפלי הל אשתי שני ינוני לתפלי נגד גבירי הל אשתי שני ינוני לתפלי מביא על המוזיר חלמה מרד תלוך ינוני ינוך לי חכם רסולה ידעת לי וברי לי ברונה שמידים אותו לי מה לתפלי חד החויבה שיידו לי ברברוני די יחונבתי חד החויבה קודשן פשחת את הקלטת את ברולידי יקוד פסויה פסיבה אבל ידיו הייתי לביזלה, מה לי בדום אמרה? כולה מועס התעני ואלי, נבליו אלי בסקורי בסקורי זכת שקלו אלי בסקורי אלי בית חיו מהחבר לי טלפ מרוותי די טלפ היה כולה מועס זילי כסלת רבי די מלכם תורסו בביבה ישחלת דאבה קארה דאבי בירורי בירולי לבשן סוראי ברילנט דאוי ברולי ששילחת דאוי ברולי ומנדי ואיתי חודת דאב תרון נוחות מעבדי מלכה סרטן אבירי אבי מחקאין קשירי לבי עלה הפלט לחובי מחקאין קשירי לבי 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 חולה לבי חליטה וקוטלי מוחליטה ובישה ליטרה מחי יהודה עשר ליטה, דיבם עלה הפליטה. עלה הלס דיבני, לא קטלותה לי הקטל ואני, קטלה פי, קטלה מוציאה ללבני, חרתה קומתה פשני. מנדמרי לסדי לי, בבר שילי, דשקי לי, יאללה פרעה מומפלי, בבר שירי, שפרים לי, פשפה. לגבינה לי לא שפרה ושורה, לסדה לי מרי גורה, מחי יהודה עד כפורה. כפרים לי רישתליה, או כפורה, או כפורה, ברבריה, ודיח לי וידלי שלוחיה, ובד לי ביתי גוויה. במפרים ריש אשכלי, ג'ולי די יש לי חילי, סבב די יכתלי. דמי פרגווילי, כפורה רשקטולי, סיכליל ביתם בקורי, קרית לאתיקרי. שמילי בבי בשעתם, שדור לכולם וואטם, ג'בורי ג'לדה וואטם, למושך לב שדוקם. עדיין, לפתנו לרבן, רבן יונן, אנחנו תכונה ועדים. מוות רבן יונן, נמדה, דרה, ונדה מלכה בונת מלכה, מוות לרבן יונן, כמה זה. מזל ילדיה כס רבן יונן. פילל תורת רודנה, מגרגו מגוגננה, קם בחיי בריאנה, חלטי לכס טובנה. קט כס טובנה, מטילה, הוואלי די גלילה, קם אחרי פילל. בדמית עיניהם וטרידם כחזילי איתידיה מריסו מחהדיה אבחלה פיישקליה ג'ומבה בביה מטליה ככולם מורבזוואלה נשי זילל בתהי לפיש נשה מנהי ג'ומבה בביימים נושהי מריליהי טובנה תומון לחה סלינם, כולי בלים שרינם, איתי היבי פיידינם. ספרטרת אדמדנך, בתאדן, בתאודן רזי, רשמתך, חזתון, אינת רוחה, רונו חומסה דפרחה. וגיוס אסתאו לי, אביו.
בדרף חזה תולי בנוכון מחרי תולי מגלי נוכון מח מרקינה אלי ידי תולי הוואלי כתובנה מסולי לי הו מוניה לי לילי ספרד אורבנה ודיב גגדרים קודשתי כל יום כל לילי ולי מסלו ולי מקרב בטל מביירה אבו מדי תאו מטלידי כל כותה כל חייר מביירה שכוח אמרו רסמן ברחבה איקל מלי הוואלדי כלא אדנת קודש אדנת קודש תרזי כבר חיילי בבים חזי ג'מאה סעדים ריזי כבר חיילי עזיזי צירב יונתן תוך חמשה ודע אהו גבי פלגי ביבה אהו גבי פלגי ביבה ילן סורה ביבה אני לא זו אינה דע תיו ליד חרש כס אומרה תירק סומרה גבר זילי יקנים, מני צעדים טובנים, כתבי שווינם נורא ג'נים. תרחה צעדים שמחי שוויינים, מורם לבבי קלי קלי, מורם לבבי קלי, קלי אלי ברוני מילי, הוואלו קלי גלילי, לבים חמוך מסומילים. לבים סבירי חם חמוך בזוד על הבת ימוך נכרה נחזריך עוזילם קומוך מסבור עמך ורתומוך מותמוך הפרשתוך מנן דחית לקרוך חם עינן אך ניהר ואלם ואלם בחרוך לעם רחולם כמם מהיר לימותוך זילוך ידענו לבן דרדים וחדלו ולן מרן ומבטרו ושאוות בלן ברונן מוכבב מסבר עמך ומסבר עמך ג'ווהבה תלחלו באוזבה בניקויין את לבן ג'ווה בליה לבסיכה פרסו פסחה להבקיחה וישבע נורא קלה, קלה בסים המניחה, הריב לי מלט בבים דלי. בס פחמון בביב ימי, בס פושון רבב חמי, תקרים גבוכון קלומי, פרישליך גבוכון תפיומי. מוימת מנוכון פרישלי, כסלת רבי יסלילי, דנת כסלים טרילי, ולן נמשיך לג'ולי מדנת אל מדנת מדנת אליך תלי בן פרים רישי שכלי ג'ולי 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 פחרי שריכי לב ובית הפער הגבילי בית ממנוך בית ממנוך יבבי תלרבי לעוד את חרבה אפלח אבזה, סוסה בבקרבה, תוסה מזה לרבה, תוסה לי מזה רבה מרסולם, על מה נמרא? כמה בדוני פשנו ועולם נעיה פלחנו וחטויה סהר מזידנו ומוסהר מרסנו פריחה הווי אויו וחובי פרישלה מן עלמה תלחה תלחפת דוג לבלומה טרילי לה בוסמה, על מה נראה? אותו הילבי בן פרים ודיאלי, בבידי. בדלדל וישתת אורה, את פלישתת הילה בבידי. בדלדל וישתת אורה, תלכה בסבסה גוקורה, הבלי לי מעלי גורה, בסחל הפספית הדנורה. פריטלי גבת דן תחמי ילוד, סוהב בבין, פחלת, פרמתי איילה, דורת מרי פלאי. שטאבה אל פטה רבה אל פטה רבה תחמנת את לבנשה קודחה שאלה רג'אני דיה נשא תביא לי חברונה ברסבו תליה אפאו תחתל לאלי דיה אלה מנפילים חבוס תיירים אנצת פשמת ואלך פאודה תוקנאיה ינחה חולטה תוקנאיה יודע סיירת זול חזווה, יאן יודע קמרה. דלה נסה לן את חזך
ختامت اهد بقتا عم دن برسوبي يقيري عم ميقرا صليوة بدقي ورجيس وبني بيتي وان الخي يقيري ينن اشي يقيري تيويتام من جيبت جاني ومن جيبت دبت هجانا اطورايا بمارا ايوخ طانا ايوخ الرابة من تا من دن فرسوبي يقيري ات يولا داناي قد اتوخ مناي مغزلون اخبا واخنانا اطورايا و بيتوتا ديلا خاطوسا بيتوتا اطورايتا تخوميتا الى ليشانا وعيادا اطوراي كيودك ثات هاوي مدري بماريون هاويتون الرابة باسيمة رابة طاننا دمينتا ايوان من كيول دانة بارسوبة يقيرة وبرشايت ميقرا صليو يوالجيس وهاويتون رابة باسيمة